ביום הכיפורים, בסיום של ימי התשובה, בתפילת שחרית, בית הכנסת כאן יהיה מלא מפה לפה של מתפללים, צמים ומתחילים להרגיש את כובד הצום. ואחרי תפילת שחרית, ואחרי קריאת התורה, יעמוד כאן הבעל הקורא, יפתח את ישעיהו פרק נ"ח, ויקרא משם את מה שעם ישראל בחר מתוך כל הקטעים בנביא לקרוא בהפטרה של יום הכיפורים. דווקא שאלה קנטרנית יחסית ששואלים עם ישראל את אלוקים. עם ישראל פונה לישעיהו הנביא ושואל אותו, למה צמנו ולא ראית? עינינו נפשנו ולא תדע. אנחנו צמים שנה שנה ואנחנו מרגישים שהצום לא נושא פרי. נשמע שאתה לא נענה לתפילתנו. עונה להם הנביא ישעיהו את הדברים הבאים. הכזה יהיה צום מבחרהו? מה שאתם עושים? הלא זה צום מבחרהו. הלא פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים תביא בית. כי תראה ערום וכיסיתו, ומבשרך לא תתעלם. הצום האמיתי זה הצום שנבחן במבחן התוצאה. האם הצום שלכם מביא אתכם לכך שאחר כך שאתם חוזרים הביתה, אתם זוכרים את הצום, אתם מרגישים את הרעב, ואז אתם מבינים שאי אפשר שיהיו אנשים רעבים בישראל, ואז אתם באמת פורסים לרעב לחמכם? אם אתם תעשו את זה, אז אתם יכולים להבין שעשיתם את הצום כפי שצריך, ואז אתם תראו שאני אכן יענה לתפילתכם. משום כך, אנחנו ברבנים לזכויות אדם, בחרנו השנה להקדיש את עשרת ימי תשובה כקמפיין שאומר, עיקר העשרת ימי תשובה הם בסופו של דבר להגיע למצב שלא יהיה מצב של אי ביטחון תזונתי בישראל. לא יהיה מצב של משפחות ששואלות את עצמם האם יהיה להם כסף עד סוף החודש להכיל את הילדים שלהם. שלא יהיה מצב שילדים ילכו לבית הספר רק עם סנדוויץ' עם שוקולד, אבל לא יהיה למשפחה כסף לפירות וירקות. אנחנו קוראים למדינה שהיא זאת שבעצם צריכה לדאוג בעולם המודרני שלא יהיו אנשים רעבים, שתיקח אחריות ושלא נצטרך שכל אחד באופן אישי יחפש ושיהיו עמותות שיצטרכו לחלק חבילות מזון, שהמדינה תעשה את זה, שהמיזם לביטחון תזונתי שנותן באמת חבילות מזון בתווי קנייה למשפחות נזקקות לא יהיה רק פיילוט של 10,000 משפחות באזורים נבחרים בישראל, אלא הוא יהיה בבסיס התקציב שכל משפחה נזקקת בישראל תקבל את זה באופן קבוע. אנחנו פתחנו עצומה שאנחנו קוראים לכם לחתום עליה לממשלת ישראל, לשים את המיזם לביטחון התזונתי בבסיס התקציב, כדי להגיע באמת למצב שנזכה שהשם ישמע את תפילתנו, ושאנחנו באמת נהיה לתהילה, לשם ולתפארת, נהיה כגן רווה או כמוצא מים, אשר לא יחזבו מימיו. שיהיה לכולנו ברכת שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה לכל בית ישראל.